הדוגמה הזאת, במגמית. במגמית, היה לה כבר יום ביטוי, היא פשוט לא ידעה מה לעשות עם זה. הם לא הצליחו להחזיק אותו שם. בדיוק. כבר היום כשקיבלתי אותו היה במצב נוראי, שאין לתאר. וכשראיתי שגנית פונה לכל מיני אנשים, אז הגיע אליי. היא שאלה אותי, אני רוצה... הכל פה עבר שטיפה טובה, הכל נקי. ואחרי זה עבר חיתוי. שמתי פה חומר חיתוי, שמחתים את המים, נרחתי את המים. ועכשיו אני זה בהרצה. אני חייב לראות שהכל עובד בסדר. אז אני עוד יבוא לצלם אותך כשיגיעו הדגים. זה הענק היה הדייק. שיגאון, שיגאון. יש הרבה דברים יפים. כן. היום יש לנו עצור משום לב. פשוט רציתי... אמרתי באמת אולי זה ייתן סיפוק לאנשים שעבור למועדור, שיחות וזה. כי כבר היום אני חושב שזה דבר מאוד מאוד יפה, מאוד מרגיע. הרגע זה... כן. וזה איזשהו קוראים להם נשקן. הם אוהבים לנשק כל דבר. כן. זה דבר שהוא אהוד ממש כולם. כן. הוא שופט שלום. כן. והוא ממש נעים. הוא אוהב מנשק כל דבר. הוא הולך לצנורות, הוא הולך לצמחים, מנשק כל דבר. נשקן בשביל זה קוראים לנשקן. אני יודע עצמי, יש לי עוד מה ללמוד. אני עכשיו, כמו שהתחלתי עם הצמחים, אני מקווה ש... גם בזה אתה תתמחה. בדיוק. אני מקווה. ויהיה נחמד לכולנו. אוקיי. תודה רבה.